טוב לכולם, שלום לכולם, כן, זה לא, אני לא אמילי, אני ברק ממכון ז'בוטינסקי, אנחנו כאן בעוד הרצאה מסדרת ההרצאות שלנו, ז'אבו ברשת, שמנסה להביא לכם כל מיני אנשים מעניינים שדברו על ז'בוטינסקי וזווית מעניינת שהם בחרו. אז במקור אנחנו תכננו שאמילי תדבר איתנו בקיץ, לקראת יום השנה להתנתקות, גירוש מגוש קטיף, you name it, זה עוד יקרה, אמילי, אבל כרגע לבשתי חולצה יפה, למרות שאני עם טרנינג, ואנחנו ממש נשמח לשמוע את אמילי, שתיתן לנו זווית מאוד מעניינת של זאב ז'בוטינסקי, שבאמת היה רוב הזמן, ובעיקר בשנותיו האחרות, קצת מחוץ לקונצנזוס, והחוויה הזאת, שהיא חוויה ש... אני חושב שז'בוטינסקי בפרט, ואולי המין הישראלי בכלל עד היום חווה אותה במובנים רבים, חוויית האוף, אנחנו כזה בצד ולא בקונצנזוס וקצת ולא מבינים אותנו, זו חוויה שאנחנו נשמע עליה בקרוב מאמילי. דור, כמה מילים? כן, אז שלום חברים, נעים מאוד, דור חרלף, יושב ראש חזון לאומי, המרכז למנהיגות ציונית, באמת אנחנו עושים את ההרצאה הזאת עם אמילי, חלק משיתוף פעולה עם מכון ז'בוטינסקי. אנחנו משתדלים להביא כמעט כל ערב תוכן רלוונטי, אקטואלי, עד אליכם הביתה. היה לנו השבוע שיחה עם השר כלכלה עדכון אלי כהן, ועם העורך הכלכלי של ישראל היום רן ברטל, ויחד עם בועז ביסמוט מישראל היום. ממש היה מגוון רחב של שיחות והרצאות. ביום ראשון הקרוב אנחנו נעשה עוד הרצאה ביחד עם מכון ז'בוטינסקי של גליל אהרון פדר, לגבי דמותו של ז'בוטינסקי כמנהיג, וביום שני נעשה הכנה לליל הסדר, אז ממליצים לכם מאוד להצטרף, ומחר בערב יהיה לנו שיחה קצת יותר ארוכה של שעה וחצי, יחד עם אורית סטרוק, נועם ארנון, ועורך דין איציק בם, לגבי נושאים סביב חברון, היה אמור להיות סיור שלנו של חזון לאומי בחברון, אז כמובן אנחנו נעשה את המקסימום שאפשר בכלים שיש לנו. זהו, מבחינתי זה מה שרציתי לספר. קצת עניינים טכניים, אוקיי? אנחנו עובדים בשיטת וובינר ולא בשיטת מיטינג. כלומר זה אומר שאמילי לא יכולה לראות אתכם, אלא רק לראות אם אתם תשאלו את השאלות תוך כדי. צריך להבין את זה. אם תלחצו על המסך שלכם לחיצה אחת, בצד ימין למעלה, לחלק מהחברים זה בצד שמאל למטה, יש כפתור שכתוב עליו Q&A, זה מקום בעצם שבו אתם יכולים לרשום שאלות, והיא תראה אותה, ואם לא, אז ברק או אמיר יפריעו לה קצת באמצע עם השאלות, אם היא לא תשים לב, או שהיא תתייחס אליהם בסוף, לפי איך שנוח לה. זה לגבי הפרטים הטכניים. אמילי, האם אנחנו בסדר שגם ההקלטה תעלה מחר בעמוד הפייסבוק שלנו ושל מכון ז'בוטינסקי? בהחלט. מצוין, אז ההרצאה הזו גם תהיה מוקלטת, ויהיה אפשר להפיץ אותה גם לחברים אחר כך. אז תודה רבה, אמילי, הבמה שלך. כן, אני אשאל אותך רק שאלה, בתור המנהל הטכני של האירוע הזה. בעצם מה שהקהל רואה עכשיו זה מסך ובו הכרזה שבו כתוב את ההזמנה. כן, כן, ובדיוק עוד שנייה אני הולך להוריד את זה, אוקיי, מהמחשב. ואני נעוצה במרכז? רק את נעוצה במרכז, כי אני אכבה את הוידאו שלי, וגם ברק אכבה את הוידאו שלו. ואז את תהיה במרכז לבד, בסדר? שלום, אז התאספו לנו פה כבר 23 אנשים, אני יכולה להניח שהצטרפו עוד מעט עוד, כי פרסמתי את זה עכשיו בעמוד הפייסבוק שלי. ערב טוב, תודה רבה למכון ז'בוטינסקי שמארח אותנו, אני משודרת כאן מהחדר של הבת שלי. והסיבה שבעצם אני מדברת היום על ההתנתקות היא שז'בוטינסקי היה אדם שחווה לאורך חייו את זעקת המיעוט. בכל תולדות חייו, משובצים הפנימיים של העמידה האברהמית מול העולם כולו, על רם אבינו נאמר שהוא היה נקרא אברהם כונה, אברהם העברי, שם על שום זה שעמד הוא מעבר האחד של הנהר ועולה מן העבר האחר, וכך גם ז'בוטינסקי כשנחלה או כשזעק את זעקתו שלא הייתה פופולרית ולא הייתה לטעמה שקובעי הטעם, המשיך לדבוק באמת שלו. החוויה שלי, חוויה דרמטית שלי כמיעוט שזועק את זעקתו, או אפילו לא מצליח לזעוק את זעקתו, היא לפני 15 שנים, עוד מעט אנחנו מציינים 15 שנים
שבירת גוש קטיף, תוכנית ההתנתקות הרעה. גירושם של, נזכיר את המספרים, 10,000 אזרחים ישראלים מביתם, 1,500 ילדים, 45 בתי כנסת שעלו באש, 40, אני זוכרת את המספר המדויק, אבל 40 משהו מתים שנעקרו מקבריהם ונשברו מחדש, 22 בתי כנסת. אני אז, בתור אישה צעירה, דוברת מועצת יש"ע, מי שניסתה בידיים קשורות מאחורי הגב לנהל את המאבק בתוכנית ההתנתקות, מאבק הסברתי. הייתי ביניהם שחתום על הכישלון של המאבק הזה, שקשור לכישלון, אני עמדת את זה באופן צורב כל יום. הייתי ב-26, בקוראים אחר, הנה, חסכתם את החישוב. גויסתי להיות דוברת מועצת יש"ע על ידי אנשי מועצת יש"ע שהכירו אותי, הייתי אז עיתונאית בערוץ 10 בטלוויזיה. חזרתי מחופשה ללא תשלום בדרום אמריקה, והייתי צריכה להחליט אם חוזר בעצם לעבודה שלי כיתתי, ונקראתי לדגל להגיע לדוברות מועצת יש"ע, שהתקופה הזאת הייתה בשבילי התנסות מטורפת וחוסר אונים. שתי ידיים קשורות מאחורי הגב, בניסיון להשפיע על השיח באופן שהוא כמעט היה חסר סיכוי. כל השופטים כולם היו מגויסים בעד תוכנית ההתנתקות. לא שומעים טוב אחד האנשים, אני לא יודעת איפה שמעתי את זה מאוד, מישהו אולי הייתה תעשה להדביר את עצמך. אמילי, אם תוכלי להתקרב טיפה למסע, למיקרופון. תמיד שאת הפרצופים המפחידים האלה של המבוגרים שמתקרבים ומנסים לראות איפה מגבירים. אני אנסה להיות לא המבוגר שזאת, אלא פשוט להרים את קולי. לא, אבל זה באמת עוזר שאת מתקרבת. כן, תהיה זקנה קצת מצוינת. אמרת 26? מתנצלת אם אני נראית קצת מפחיד ביותר מתקרבת. לא, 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 בסדר. בנות עם הענייני נקבוביות. הייתי אז בשבוע השישי להיריון שלי, הריון ראשון של הבן שלי, שהיום הוא כמעט ב-15, ובעצם ביקשו, אני מפחידה מרחוק, אל תכתבו לי בבקשה הודעות, זה ממש קוטע לי את חוקות המחשבה, רק אם אנחנו נפנה ונבקש את שאלו שאלות, אז יעזור לי. אני נקראתי לדגל כשבעצם בריון, ואף אחד קורא שלי עוד לא ידעו שאני בריאון, כי זה ממש ההתחלה, שבוע שישי, רק אני ובעלי ידענו אז, בעלי דאז, וכשמבקשים ממני להתגייס לכזה דבר, תאריך הלידה המשוער שלי הוא בקיץ, ואני יושבת מול אנשים שמבקשים לי להתגייס לתוכנית, למאבק בתוכנית שאמרה להתרחק בקיץ, ישבתי מול אנשי מועצת יש"ע, שפשוט אמרתי להם, תשמעו, אני סיפרתי על זה אפילו לאימא שלי, אבל אני בריאון, וכדי שתדעו, אז הם שואלים אותי, מתי את אמורה ללדת? אמרו לי, נו, ואז מה? אז אמרו להם, בקיץ אמור להתרחש האירוע עצמו. הסתכלו עליי אנשים מבוגרים, ואמרו לי, כל אחד במילותיו, אין שום סיכוי שהדבר הזה באמת יקרה בית, או שבאמת יקרה באמת. לא משנה באיזה תאריך. אנחנו נעשה כל כדי למנוע את זה, יש בתי משפט, זה לא יכול לעבור חוקתית, חוקית, יש כנסת, אנחנו נלך למשל עם, העם מתנגד לזה, אנחנו נצליח איכשהו לסכן את זה. עכשיו, אני מצאתי שלא היו איזה תמימים ממתקים, לא היו היחידים שחשבו שהדבר הזה הוא לא ישים ואפשרי. רוב הציבור הישראלי לא באמת האמין שהדבר הזה יקרה. היו כאלה שחשבו שרון ייסוג ברגע האחרון, או שהערבים עצמם יסכלו את זה, יתחילו איזה גל פיגועים, או לא יתנו לזה לקרות, כי זה ינרמל את היחסים איתם. והעובדה היא שהבורסות עצמם לא הביאו בזה אמון, כי מיד אחרי שתוכנית ההתנתקות הושלמה ומחסום כיסופים ירד, בחיי האחרון יצא, הבורסות עלו. זאת אומרת, הנה קרה מה שלא חשבנו שיקרה. גם אם קשה להאמין, 26 כפרים מסגים במדינת ישראל החרבו תוך יום אחד. קשה להאמין שהדבר הזה קרה. מי שביקר בגוש קטיף שבועות לפני המגה הרס הזה, הסתכל על מדרכות שצבועות עם כחול לבן, שפקחים יכולים לתת לך דוח חניה אם אתה עובר שם, רפתות, חנות נעליים, מרפאות שיניים, בריכות, בתי ספר, גנים. זה נראה מאוד מאוד מוזר, הדבר הזה באמת יכול לקרות ולהתרחש, ועוד בליך שהיה באמת מאוד מאוד פסול מבחינת ההליך הדברתי שלו. אני זוכרת, ואני גם מנת על הלקור, איך נשלחו שוטרים לעצור אוטובוסים בדרך להפגנה חוקית במדינת ישראל, הפגנה שקיבלה אישורים,
והיו שוטרים על אוטובוס בקריית שמונה. ינעו מהאוטובוס להמשיך אוטובוס, היה הרב פניה דרורי הישיש. אני זוכרת ואני אזכור עד מאתרים של קטינים וקטינות, מניעה מהם להגיע לאורך דין או לשוחח עם בני המשפחה שלהם. ילדים שהלכו לחלק פיטרוזיליות וסטיקרים ועוקבו לחקירה. תחולת התיקים שלהם נשפחה, אני מסוחרת מקרה של אוטובוס שיצא פדואל עם חניכי בני אבא בכיתות ד' ומעלה, ששוטרים עברו עליו והאשימו את הילדים האלה בחלוקת חומרי הסתה, שפכו את תחולת כל התיקים שלהם, דרשו מהם תעודות זהות, מדבר על ילדים בני 9. אני זוכרת ואני לעולם לא אשכח, סליחה שאני קופצת על ציר הזמן, את הלוויה החוזרת של 48, אני רואה שאני לא טועה, 40 ומשהו עקורי גוש קטיף, שנעקרו מכברם, מנוחת הנצח שלהם הופעה בתי חפירה, וחלק גדול מהם נקברו בהלוויה חוזרת בגוש קטיף, בהר הזיתים, ואף נציג שממשלת ישראל לא השתתף בלוויה הזאת, בחום הכבד של אוגוסט, אף נציג שממשלת ישראל לא מגיע ללוות אותם בפעם השנייה למנוחות, אני לנסות להתקרב למיקרופון, סליחה. התחושה הייתה של בדידות מאוד גדולה, של אנשים שנאבקים רק ממש לבד. אני עצמי, התפקיד שהקמתי, כבר הזכרתי את זה קודם, התפקיד שקדם לתפקיד של דוברות מועצת יש"ע, היה עיתונאית בערוץ 10 בטלוויזיה, תקטרת, ונשלחתי לראיין את אריאל שרון, עוד לפני שידעתי שאני אדובר כמו את זה ישע, ממש לפני שהוא הכריז על תוכנית ההתנתקות. ישבתי שם לצד עמנואל רוזן ורינו צור, ושלושנו ראיינו אותו ראיון חג של פסח או ראש השנה, אני חושבת שזה היה פסח, זה היה חצי שנה לפני שהוא הכריז על תוכנית ההתנתקות, ובראיון הזה ראיתי אותו לנגד עיניים מזיע, לא פיזית, ממש מזיע. השאלות שלי ושל העמיתים שלי היו על השתיקה של הבנים שלו בחקירות, פרשת היווני ופרשת איריל קרן, על מכתב טייסים שהיה נגדו, על פעילות של צהל על ידי השמאל הוגדרו פעילות לא חוקיות בשטחי יהודה שומרון, וראי את שרון הולך ונדחק. אם מישהו יכול להפריך את הקשר שבין האמירה של בילון זיכרונו לברכה כעומק העקירה, עומק החקירה, או הפוך כעומק החקירה, עומק העקירה. אם מישהו יכול להפריך את זה, זה ההסבר היחיד שיש. אני לא רואה שום הסבר למהלך המטורף הזה שמדינה שלמה נקלעה אליו עם ראש הממשלה נחוש לייס את כל המנגנונים, צבא, משטרה, כל דבר אפשרי בשביל לקיים משהו כך לא דמוקרטי, אני אזכירה, שני שרים שפוטרו ערב ההצבעה בממשלה. זה לא רק התעלמות מרצון העם, כן? זה לא רק הפניית 180 מעלות למה שהוא עצמו נבחר, המצב שהוא עצמו נבחר בסיסו, אלא מה שהם מלאכים לא דמוקרטיים, הצהרה שהוא הולך, להתחשב במשאל הפקדים, התעלמו משאל המתפקדים, ביטור השרים, העברה של, תקציב המדינה על חודו של כל אחד בלבד, העברה של חוק פינוי פיצוי על חודו של כל, באמת תקופה מאוד קשה. מתקופה הזאת אני לקחתי כמה סיפורים שאני רוצה לחלוק אתכם אותם, שיכולים להדגים איך מיעוט מרגיש רוב. הסיפור הראשון שאולי מישהו מכם כבר שמע אותו ממני הוא סיפור רבסים, אני מצטער אם מישהו כבר מכיר את הסיפור הזה. אנחנו במועצת יש"ע ניסינו לחשוב על כל רעיון יצירתי שיכול לגרום לעיתונות להתייחס אלינו. אני מדברת על תקופה שבה זעקה ענקית באמת לא נשמעת, והתחושה היא של אדם שעומד בבועת זכוכית וצועק וצועק וצועק, אבל הזעקה שלו נשארת כלואה בתוך הבועה. אני אתן לכם עוד דוגמאות של השתקה, לפני שאני אגש סיפור ובסים, 250 אלף איש עומדים ליד משכן הכנסת בצעקה, תנו לעם להחליט. זה כל שביקשו ההפגנה הזאת, תנו לעם להחליט,
250 אלף איש אחת ההפגנות הגדולות ביותר בהיסטוריה של ההפגנות בישראל, ולמחרת הסיכור כל כך דל, כל כך צריך בזכוכית מגדל לחפש אזכורים להפגנה הזאת, אבל מה שלא קשה למצוא ולא צריך זכוכית מגדלת, זה ניסיון לייג את המפגינים כאנשים אלימים שמסיתים לרצח. אני עצמי התראיינתי למחרת אצל ליאת בודריק בגלי צה"ל, והשאלה ששאלה אותי הייתה איך אנחנו מגיבים, או למה אנחנו לא מגנים, שלט מאוד חמור מונה בהפגנה הזאת, והוא, ואז אני מחכה לשמוע איזה שלט חמור היא מדברת, כי אני הייתי שם ולא ראיתי שלטים שמראים מעידים על הסתה, והשלט שמדברת עליו הוא שרון שווה פרעו. לא אמרו שם אפילו שרון שווה, לא יודעת, המן, פרעו, איזה דמות היסטורית, מרושת למדי, אבל לא יודעת, זה היה הסתה, על זה את נשענת, וזה היה כל הרעיון, זה היה השידור, זה היה הדרך היחידה בעצם להכניס את הסיפור על זה, זה הייתה הפגנה לאמצעי התקשורת, ובתוך ההשתקה הזאת, פלסטר כתום גדול על הפיות שלנו, אנחנו מנסים לחשוב כל הזמן רעיונות יצירתיים, אולי נעשה הפגנת הילדים, הפגנת האופניים, הפגנת הכלים החקלאיים, טרקטורים יעלו לירושלים, ואז אנחנו נראים לעשות הפגנה נסים, להביא פשוט כבשים, ירושלים, מול הכנסת, שהם לא מפגינים תחת הכותרת, די לשתיקת הכבשים, ולא נהיה הכבשים של ארק. היא הייתה התכונות המפורסמות של שרון עם הכבשים. אנחנו מתגיעים משורים בשביל זה, בשביל להביא כבשים, מול משכן הכנסת, צריך שורים מהשירות וטרינרי, משרד החקלאות, משרד הבריאות, עיריית ירושלים, משטרת ישראל, ומשמר הכנסת, וכל הרופאים האלה נותנו לנו אישורים חתומים לקיים הפגנה. קיבלנו גם תומה של חקלאי מבקעת הירדן שתרם את העדר שלו לצורך ההפגנה הזאת, כל מסעית שתיקח ותחזיר לעדר. ואנחנו, אני כדוברת מודיעה לכל כלי התקשורת, הפגנה, אנחנו תחת הכותרת די שתיקת הכבשים, מפגינים נגד תוכנית ההתנתקות ונגד ההשתקה. באמת כלי התקשורת מתלהבים סוף סוף משהו שאנחנו צריכים להביא עליו את התשומת הלב הציבורית. 9 בבוקר אמור להתקיים ההפגנה, אנחנו מכינים את החקלאי שיוציא את הכבשים בדרך 7 בבוקר את ירושלים, את הגדרות, את מה שעיריית ירושלים ביקשה איתנו להכין שם, ובאותו יום שהפגנת הכבשים אמורה להתקיים, בשעה 7 בבוקר אני מקבלת טלפון בן ציברמן, אז ראש מועצת יש"ע, שאומר לי, תוסי עכשיו לבית משפט השלום בירושלים, יש צו מניעה נגד קיום ההפגנה. אוקיי, אני רץ בכפכפים, בהיריון, כמו שכבר ראיתי, לבית משפט השלום בירושלים, ומגיעה לשם ומגלה את אתי אלטמן, מתנו אחרת לחיות, ולצדה וטרינר מומחה, שהגיע כדי לספר על העוול הנוראי שיכול להיגרר לכבשים מכזה טיול. עומד שם הווטרינר ואומר שאם הכבשים יגיעו מבקעת הירדן לירושלים ובחזרה, עלול להיגרם להם נזק נפשי. טלטולם באותו יום, הלוך ושוב, מבקעת הירדן לירושלים ובחזרה, עלולה פשוט לקרום להם לדיכאון. כן, אנחנו מדברים על הפגנה במדינה הדמוקרטית, קיבלה את כל האישורים, שמטרתה להמחיש את טלטולם של כבשים אלא של בני אדם, ולא לוך וחזור אותו יום, אלא כרטיס חד-כיווני החוצה ממחוזיהם. בית המשפט דן בזה באחות וברצינות רבה, אני לפעמים שמת את הסיפור הזה ולא מאמינה שהוא אחר קיים, אבל אני מוסיף לכם, אתם לא מאמינים לי, לך לחפש את זה, יש פרוטוקולים של בית המשפט, אפשר למצוא את זה, ינואר 2005, בית המשפט בירושלים, דיון של כל החפש לחיות, ועצית יש שאמילי הרוסי נציגה מומדת שם, והשופט בשיא הרצינות דן ברפתם הנפשית של כבשים, הווטרינר הזה אמר שהכבשים עלולות להפיל את בלותיהם על בסיס מחקרים שנעשו בלא יודעת איפה איסטנד או בליה. אנחנו יודעים, אני יודעת, אנשים שהפילו את בלותיהם במהלך התוכנית הרעה הזאת. ובסופו של דבר ההפגנה לא התקיימה. בית המשפט נתן לנו אישור לקיים אותה בתנאים מסוימים, כל מיני הגבות וכל מיני דרישות וכל מיני מעטו ותנות על מצבות שהשעה כבר הייתה מוכרת. התקשורת הוזמנה לשם בבוקר, אישור מיולי לשם בבוקר, הכבשים עדיין לא יצאו מבקעת הירדן בגלל צו המניעה המפגר הזה, ויצאתי מבית המשפט, הסתכלתי על השמיים ואמרתי, תזכרי את היום הזה, תזכרי את השעה הזאת, תזכרי את השעה שקחו עלייך. בית המשפט במדינת ישראל מנע את קיומה של הפגנה דמוקרטית בהצטלה של הגנה על זכויות כבשים.
הכבשים חשובות, אבל זה פשוט משהו מאוד מאוד קטן, סיפור מאוד זעיר מבין הסיפורים הנוראים שהיו בתקופה הזאת. סיפור זעיר וקטן ממחיש סדרי עדיפויות, את ליקוי המאורות הגדול. אולי תתנתקי ותחברי שוב, כי החיבור שלך קטוע, אומרים לי. דור או ברק, מנהלי האירוע הטכניים, אתם לכן מאשרים שהחיבור שלי קטוע? הוא נקטע לפעמים, חלק מתלוננים, אז אני אומר, בואי נעשה תודי שכאילו תתנתקי לשנייה, ואז ננסה להתחבר שוב פעם, פשוט זה מרתק, וחבל. אנחנו עכשיו כולנו יוצאים מהקישור, אני יוצאת שוב, ואני מקווה שיהיה בסדר. דור, נכון? איפה דור? דור, אתה מאשר? רק נעשה את זה. דור לא מאשר לי, רגע, אז... דור, פשוט לא זה. אני רוצה לבזבז את זמנכם, אני פשוט אתנתק ואתחבר מחדש. כן, תתנתקי ותתחברי, בואו נראה שזה עובד. בסדר, תודה, סליחה לכולם, בואו נעשה, נראות. נתן לראות. רק דקה, עוד שנייה. רגע, כן, מה קרה? תחבר את אמילי שוב פעם, אני מנסה להתחבר פשוט כאלה, זה קטיעה, אז בוא תחבר את אמילי, היא מנסה... היא רוצה להציג חומר? לא, היא תחבר אותה, כי פשוט היה הקשר איתה נתקע קצת כל הזמן, אז תחבר אותה, היא מתחברת שוב פעם לקישור. אין בעיה. רק דקה לכולם, עוד... הנה. אוקיי. רגע. הנה, אמילי איתנו, אוקיי. בסדר. אני אחכה גם לכל מי שכולם התנתקו, או שרק אני התנתקתי? רק את. רק את, כולנו היינו... חיכינו לך פה כולם. רצנו לך להחקות. כן, אני מקווה. עכשיו שומעים אותך טוב, סבא, מעולה, יופי. טוב, בסדר. אז בכל אופן, זה מי סיפור קטן שממחיש את הליקוי מאורות הנוראי הזה של התקופה הזאת. כשכותרות העיתונים יום אחרי יום מדברות על... הסתה לרצח וחשש נוראי לחיים של השרים, אבל אף אחד בעיתונות לא באמת שואל למה התוכנית הזאת יוצאת לדרך ולא מסקר את כאבם של המפונים. עכשיו אני יודעת שכרגע קופצים אנשים ואומרים, רגע, אנחנו זוכרים את העיתונות, כן מסקרת את כאבם של המפונים. אני לא מדברת על הנקודה שבה זה כבר לא היה אפשר לשנות את הגורל. הייתה מין נדידה כזאת, אריאל שרון והמתיישבים. כן, היה פשוט ניסיון כל אותם להטות את הכף לטובת הסיפור של המתיישבים במהלך המאבק, אני מדברת על שנה של מאבק, שנת המאבק בתוכנית ההתנתקות מאמצע 2004 עד הקיץ 2005, אני ממש מקווה שאתם שומעים אותי עכשיו בסדר. ובנקודה הזאת כשיש מין נדנדה כזאת, למי מקשיבים יותר, לאיזה נרטיב מקשיבים יותר, יש אפס התייחסות לטענות של תושבי גוש קטיף ושל התומכים שלהם, גם ברמה הביטחונית, הרמה של ההשפעות על ערכי הציונות, היו הרבה טענות, הרמה הכלכלית של כמה זה יעלה, שום דבר מהדברים האלה לא באמת נשמע, רק הנרטיב של חייבים לצאת מעזה כדי להציל חיי אדם. מתי אנחנו כן רואים את ההתגייסות של העיתונות כדי להשמיע את קולם של המפונים? ברגע שכבר אי אפשר להחזיר את הגלגל לאחור. אחרי הנפילה של ההצבעה על משאל עם, אחרי שבגץ פוסק שההתנתקות חוקית, אחרי העברת תקציב המדינה, זאת אומרת הממשלה לא הולכת ליפול, אחרי שכבר הרכבת הזאת דוהרת ואי אפשר לעצור אותה, היא דוהרת מבחינתנו לתוך התהום, רק אז העיתונות מתחילה להתקשר אליי, דוברת מועצת יש"ע, ולבקש ממני סיפורים אנושיים מרגשים. אבל כשאנחנו מדברים על תקופת המאבק, הסיקור העיתונאי של ההתנתקות הוא מפריזמה של המתנחלים הם מסוכנים, הם אלימים, תמונה של רוטוויילר בעיתון ידיעות אחרונות, עם הכותרת שהמתנחלים מתכוונים להשתמש לפי ידיעות, המתנחלים מתכוונים להשתמש בשמן רותח ובכלבי תקיפה כדי לתקוף את החיילים, אנחנו זוכרים איך זה נגמר,
אגב, אני ארענן את זיכרונכם, למי שעכשיו התמונה שקופצת לו לראש זה התמונות בכפר דרום. אני אומרת, אנחנו זוכרים איך זה נגמר, זאת אומרת, חיילי צהל לא השתמשו בכוח כדי לפנות, כמעט לא השתמשו בכוח, בטח שלא בנשק, כדי לפנות אף אחד, ומן הצד השני, המתנחלים לא השתמשו בכוח כדי להתנגד לפינוי. הכוח היחיד שהיה זה שק תפוחי אדמה, זאת אומרת, תיקחו אותי, אני לא יוצא על הרגליים. ואז אצל חלקיכם קופצות התמונות מכפר דרום, היי, על מה היא מדברת? כפר דרום, החומצה המפורסמת, החומצה המפורסמת שעליה כתב עורך ידיעות אחרונות דאז רפי גינת את הכותרת יהודי לא שופה חומצה על יהודי, זה הופיע על העמוד הראשון של ידיעות אחרונות. החומצה הזאת נבדקה במזפ, במעבדה לזיהוי פלילי של משטרת ישראל, כדי להעמיד לדין את האנשים שהיו על הגג בכפר דרום. ובכן, האנשים שהיו על הגג בכפר דרום שפכו על החיילים והשוטרים שהיו שם דליים של צבע, מים, ובתוך דלי המים נמצאו שאריות של טחינה גולמית. הסיבה היא שהם היו על הגג והם לקחו דליים ישנים של טחינה מהמטבח של הישיבה ומילאו אותם במים. לא הייתה חומצה. לא הייתה שום חומצה, זהו שקר. ומה שמסרטטים בעיתונים בתקופה שקודמת לזה, זה יום אחרי יום מכתבי איומים שנשלחים לשרים, לכאורה, אני לא יודעת, גם אם היה מכתב כזה, הוא בוודאי מעיד על אדם בודד ולא על קבוצה. כמובן, האזנות לטלפון שלי והאזנות בתוך מועצת ישע, אני אמרתי להם, ברוכים הבאים, זאת אומרת, בוקר טוב, אנשי השבק שמאזינים לנו, אין לנו מה להסתיר. המחאה הייתה באמת מחאה אזרחית חוקית, יש כאלה שאומרים שהיא אפילו הייתה עדינה מדי, אני חושבת שהיא הייתה נכונה כדי למנוע שפיכות דמים ומלחמת אחים. מכתבי האיומים האלה יצאו ביחצנות מסודרת, זאת אומרת, אם יש מישהו ששלח, נניח שהיה אדם משוגע ששלח מכתבי איומים לשרים בממשלה, אני מניחה שזה היה אמור להגיע לכולם באותו יום או בפער של כמה ימים, אבל הייתה יחצנות מסודרת שסדרה את זה ממש כמו בקלסר, ככה שכל יום במשך חודשיים יהיה כל יום בכותרת הראשית, שר אחר שקיבל מכתב איומים, אגב כולם היו עם אותו כתב יד, וממש כל יום יהיה מישהו שתמיד נמצא בכותרות. באחד הכותרות האלה, יום אחד, מופיע כותרת במעריב, אני לא אשכח את זה, עמוד 2 במעריב, על כל העמוד, כתבה של עיתונאי בשם אורי אבלונקה, שהכותרת היא פסק דין חדש, נקודותיים, מותר לראות בדרוזים, בחיילים דרוזים, במהלך ההתנגדות לפינוי. אנחנו במועצת ישע קוראים את הכותרת הזאת, כותרת מאוד מוזרה, אנחנו לא מכירים שום פסק כזה, ואנחנו מרימים טלפונים לכל הרבנים, מהרב שרלו בפתח תקווה, ועד הרב דודי דודקביץ' ביצהר, והרב לבנון באלון מורה, ורבנים בחברון, גם הקיצוניים ביותר שבהם, האם אתם מכירים פסק שאומר שמותר לראות בחיילים דרוזים במהלך הפינוי? אף אחד לא מכיר פסק כזה. אני, כדוברת מועצת ישע, יחד עם חברי המועצה, מוציאים הודעה לעיתונות, מבדיקת מועצת ישע עולה, כי אין פסק כזה ולא היה פסק כזה, ולו היה אחד כזה, אנחנו מתנגדים לנחרצות שכן הדרוזים הם בני בריתנו, אחינו, קרובי משפחתנו, אהובנו וכו'. כמובן שאיש לא מתייחס למה שאנחנו מוצאים להודעה הזאת, פשוט מוחקים אותה, היא לא נכנסת לשום מקום הודעת התגובה הזאת, והסיפור הזה שיש פסק שמתיר לראות בדרוזים במהלך הפינוי, הופך להיות הכותרת הראשית במשך 3 ימים. זה מה שפותח את מהדורות החדשות, זה שפותח את כל תוכניות האקטואליה ברדיו, זו השיחה של היום. מה יעשו הדרוזים? ואז יש פסק הלכה דרוזי שאומר שאם מתנחל מוציא נשק נגדך, מותר לך לראות בו כדי להקדים את מותך שלך ולהקדים רפואה למכה. וקרע גדול, מדווחים על קרע גדול בין הדרוזים לבין מדינת ישראל, ושרת המשפטים ציפי לבני אומרת שנגד הפסק הזה צריך לצאת בחומרה, ויש עכשיו מעצרים של רבנים, אין אף רב שחותם על הפסק הזה. זאת אומרת, אם היה פסק הזה, אז אמור להיות איזה רב שחתום עליו, אבל אין אף רב שחתום עליו, ואף אחד לא יודע מי הוא, ואולי יש רב שהוציא פסק הזה באיזה מרתף מתחת לאדמה בבני ברק, אבל אין לו חסידים, כי אין אף אחד ששמע את הדבר הזה. ואז אנחנו מחליטים לצאת אל דליית אל קרמל, כל ראשי מועצת ישע יוצאים למפגש עם נכבדי העדה הדרוזית, כדי להסביר להם שמבחינת מתנגדי ההתנתקות, אין ולא הייתה כוונה לפגוע בשערה משערות ראשו של חייל דרוזי, של שום חייל, ובטח לא של הדרוזים שהם אחינו, בני בריתנו וכו'.
המפגש הזה, אל המפגש הזה בדלית אל כרמל מוזמנים כל כל מערכות העיתונים. אני אשמח אם תשאלו אותי שאלות בסוף, בבקשה, זה קוטע, אני אתחיל את המחשבה כי זה קופץ לי. מוזמנים כל העיתונאים בארץ, אף עיתונאי לא מגיע, אנחנו מחליטים לכנס מסיבת עיתונאים בבית אגרון, זה עולה כסף, אנחנו סופרים את בית אגרון למסיבת עיתונאים חגיגית, ובמסיבת העיתונאים הזאת אומרים שוב שאין פסק כזה, וגם צועקים בגרון ניחר, מועצת ישע, והאנשים המתנגדים לתוכנית ההתנתקות, מתנגדים להפעלת אלימות כלשהי כלפי אזרח, כלפי חייל, כלפי דרוזי, כלפי יהודי, לא נפעיל אלימות. מסיבת העיתונאים הזאת משודרת רק בערוץ 7. באותו יום, הכותרת הראשית של המהדורות היא, שיצא סטיקר חדש של מתנגדי ההתנתקות, שרון לילי מחכה לך. לילי זאת רעייתו השנייה של שרון, שנפטרה כמה חודשים קודם לכן, וכאילו אנחנו אומרים, שרון, אתה תכף הולך למות, וזה הסטיקר שמככב במהדורות החדשות. עכשיו, אחד, הסטיקר הזה לא הופץ. מישהו הדפיס אותו בשלושה עותקים, לערוץ הראשון, לערוץ השני ולערוץ 10. זה היה השמות של הערוצים אז. הוא לא היה על אף פגוש של אף מכונית במדינת ישראל. שתיים, כמה חודשים אחר כך התברר שמי שהדפיס את הסטיקר הזה, היה המדפיס הממשלתי. פרובוקטור של המשטרה, סוכן משטרתי שהחליט הדעת עצמו להדפיס את זה, לחלק את זה לעיתונאים ולספר להם שהמתנחלים מתכננים לרצוח את שרון. הפרובוקטור הזה הושעה מהמשטרה, לצערנו הוא לא פותר, אבל זה התפרסם רק אחרי תוכנית ההתנתקות. ושלוש, באותו הערב שבו זה פורסם, אנחנו כינסנו מסיבת עיתונאים שבה עומדים כל ראשי מועצת ישע, כל רבני ישע, כל הכתומים עומדים ואומרים אנחנו מתנגדים להפעלת אלימות, וזה לא משודר. אגב, אחר כך התברר מאיפה הגיע פסק ההלכה המסתורי הזה שכיחב בכותרת של מעריב באותו יום ואחר כך במשך שלושה ימים בכותרת של כל כלי התקשורת. מדובר בישיבת ממשלה סגורה שממנה אסור לצטט באופן ישיר, ובישיבת הממשלה הסגורה הזאת יושב גם מפכ"ל המשטרה דאז משה קרדי. ומשה קרדי יושב ומבקש מחברי הממשלה תוספת תקציבית למשטרת ישראל, ושואלים אותו, למה אתה צריך תוספת תקציבית? והוא אומר, אנחנו רוצים, אנחנו מאוד מודאגים מאלימות אפשרית של מתנגדי הפינוי. ואז הוא אומר שם, תשמעו, יש תרחיש היפותטי שאנחנו חושבים עליו, שיהיה איזו התלקחות אלימה בזמן הפינוי, ולמתנחלים יהיה נשק. וממשיך באיזה דמיון היפותטי ואומר, כן, יכול להיות, אנחנו חושבים שאולי יהיה מצב שיצא אפילו איזה רב שיגיד שמותר לראות בדרוזים במהלך הפינוי, ואם יהיה רב כזה שיגיד דבר כזה, אנחנו לא יודעים איך אנחנו מסיימים את זה, אנחנו מסיימים את זה במרחץ דמים. לכן אני דורש יותר תקנים ויותר תקציב. מהמשפט ההיפותטי הזה של קרדי, בוצע רצח אופי של ציבור שלם למשך זמן רב, יכול להיות שעד היום יש הרבה אנשים שחושבים שאכן היה פסק כזה. מי זה משה סילמן? אתם זוכרים את השם הזה? משה סילמן הוא שם מאוד מוכר, כי ב-2011, במהלך המחאה החברתית, הוא הצית את עצמו למוות. אדם שנקלע לקשיים אישיים, ורצה לתמוך בטענות המחאה, ופשוט שפך על עצמו דלי של נפט, והצית את עצמו למוות, זכרונו לברכה, יהי זכרו ברוך. את משה סילמן אנחנו זוכרים. האם יש לכם מושג? מי זאת ילנה בוסינובה? מישהו מכם שמע את השם ילנה בוסינובה? ילנה בוסינובה התקרבה למחסום כיסופים, שפכה על עצמה דלי של נפט והציתה את עצמה למוות. היא הייתה אישה הרירית שעלתה מרוסיה לבדה מטעמים ציוניים, ומצאה את מותה בנסיבות האלה. איש, לא דיווח על מותה. לא על חייה ולא על מותה. אני, כדוברת מועצת יש"ע, שידעתי על האירוע הזה, ניסיתי להכניס את זה לכל המערכות, לכל מקום, התעלמות מוחלטת. ואני יודעת להגיד שהחברים שלי במועצת ישע היו האנשים שניסו בכל מחיר, באמת בכל מחיר, למנוע מלחמת אחים. אני זוכרת איזה אירוע שאני ככה כבת 26 מלאה בזעם, שאני אחרי הנפילה שלי, של המאבק שלנו על משאל עם, אני חושבת שזה היה בתחילת פברואר או בסוף ינואר, היה לנו מעל מחאה ליד הכנסת, וביקשנו בו שיהיה משאל עם, תנו לעם להחליט, והייתה הצבעה בכנסת, אנשי מועצת ישע ישבו בתוך המליאה, קרוב למליאה, אני הייתי בחוץ, שמעתי את זה גם בטלפון וגם ברדיו, ממש כמו המדינות, yes, no, על הכרזת המדינה, שם של חבר כנסת,
כן, תומך, לא תומך, מתנגד, נמנע וכולי, וזה נפל על חודו של קול. ואחרי הדבר הזה אני הייתי מאוד מאוד נסערת, והעברתי פתק לזמביש במהלך ישיבה של מועצת ישע, וכתבתי לו, בוא נכנס את כל הצעירים לטקס גזירת תעודות הזהות שלנו. מחזירים את האזרחות למדינה. ואני לא אשכח איך זמביש מסתכל עליי, אני אקח אפילו דף כדי להראות לכם, כן, נגיד שזה הפתק, מעבירה לו פתק, מסתכל עליי ככה, המבט החודר של זמביש, סב חבר מזכר המנה, דרך כל האנשים שיושבים בחדר, ועושה את הדבר הבא. אוקיי? אנחנו, לא משנה מה יהיה, לא נחזיר את תעודות הזהות שלנו למדינה. אנחנו לא משחקים ב... אם המדינה בסדר איתנו, אז אנחנו חלק ממנה, ואם לא, אז היא לא. היה קושי מאוד גדול אחרי ההתנתקות להניף את דגל ישראל בקרב מתנגדי ההתנתקות, אבל הדגל הוא נף, וחולצות לבנות נלבשו, גם אם זה היה קשה. הסיפור של ההסתה, המילה הסתה הייתה הדבר הכי קל בימים ההם, כדי למנוע מאנשי מועצת ישע להעביר את המסר שלהם ולצאת למחאה אזרחית לגיטימית. חלוקה של עגבניות שרי ופטרוזיליות, נעצרו אנשים עם סטיקרים מאוד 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 תמימים בחשד להחזקת חומרי הסתה. אחד מהם הבן של הרב רומסקי, אני לא אשכח את זה, שהוא היה בדרך עם סטיקרים, מלא סטיקרים של תוכנית ההתנתקות רעה לישראל או משהו כזה, הוא פשוט בילה לילה במעצר על החזקת חומרי הסתה. העם עם גוש קטיף, גם סטיקרים כאלה נחשבו לחומרי הסתה. זוג מתנדבים שעמדו בצומת יבור, תלו שם שלטים ונעצרו על ידי המשטרה. המשטרה אמרה שהשלטים מפריעים לשדה הראייה של התנועה. אז הם אמרו, בסדר, אנחנו נגזור את השלטים ונוריד אותם. הם לקחו מספריים כדי לגזור את השלטים והם נעצרו על החזקת נשק קר. אלה סיפורים אמיתיים, אני יכולה לתת למי שממש רוצה לאמת אותם, את מספרי הטלפון של האנשים האלה, נאסרה כניסת אנשים שלבשו חולצות כתומות לכנסת, לכותל, לאירוע של חגיגות היובל לעיר אילת. מעצר הקטינים, כבר דיברנו על זה, קטינים, ילדים בני 14 שנעצרו, ילדים וילדות, בלי אפשרות לראות עורך דין לפעמים, בלי אפשרות להתקשר להורים שלהם. אני חושבת שההתנתקות היא הונאת ההמון הגדולה ביותר שהייתה. העיתונות היא כלי חשוב מאוד בדמוקרטיה. היא שופר של שאלות שצריך לשאול, גם בימים האלה ימי קורונה, לעיתונות יש תפקיד מאוד חשוב בלשאול שאלות ולהציף תמיהות. העיתונות מעלה בתפקידה. במקום להיות חלק ממערכת הבלמים והאיזונים שעליה נשאלת כל דמוקרטיה, היא פשוט דחפה בכל הכוח את הרכבת הדוהרת הזאת. הרבה שאלות נשאלו על ההתנתקות. העיתונות שאלה שאלות. היא שאלה איך יפנו את המתיישבים, האם אלה יהיו שוטרים, יסמניקים, מגבניקים או חיילי צה"ל. היה שבועות של דיון כזה. היא שאלה מי יאסוף את הנשק מהמתנחלים, האם המתנחלים יאספו את הנשק שלהם בעצמם, או שהשוטרים יאספו מהם את הנשק, כן, שאלה שבעצם, עצם השאלה שלה, אתה כבר שואל, האם יש לך אחות שעוסקת במקצוע העתיק ביותר בעולם? היא שאלה כמה כסף יקבלו המפונים, היה המון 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 דיון בעיתונות, על כמה כסף הולכים להתאשר אנשי גוש קטיף. היא לא שאלה, למה? למה צריך את צינור הדם הזה? האם זה ייטיב את מצבה הביטחוני של מדינת ישראל? למה אריאל שרון עושה את הדבר, את ה... פעולה הזאת. למה הוא דוהר לזה בכזו, בלי לחשוב? הייתה איזו מחאה שקראנו לה, עוצרים רגע חושבים מחדש, ממש שבועות ספורים לפני ההתנתקות, ובמחאה הזאת אנחנו העמדנו את המכוניות שלנו בכל רחבי הארץ לצדי הכביש, בלי להפריע לתנועה, בשוליים, ואחד אחרי השני עומדים, נעמדים ליד המכונית, בכל רחבי הארץ. העיתונאים חיכו לחסימת כבישים המונית. אנחנו הבהרנו שאין לנו שום כוונה לחסום כביש ולהפריע לתנועה של אף אחד. אבל הכותרות, אחרי שאנחנו באמת לא חסמנו כבישים, והתנועה זרמה כסדרה, אבל עשרות אלפי מכוניות הגיעו למחאה הזאת, הכותרות היו, המחאה נותרה בשוליים. אני לא אשכח את המאמר שפרסם אז פנחס ולרשטיין בידיעות אחרונות, סליחה שלא היינו אלימים. הרי אם היינו חוסמים כבישים והיינו אלימים, היינו מקבלים זמן מסך יקר בערוץ 2. אני לא יודעת אם זה היה עוזר לנו.
בכל אופן, בסוף התקופה הזאת, אני יצאתי עם הרבה פחות אמון בדמוקרטיה הישראלית. עם פגיעה מאוד קשה מהמדינה שלי, עם הרבה פחות אמון באמצעי התקשורת, וזו תחושה פנימית שעם כל הדחף של שנית גם לא תיפול, ושדבר כזה לא יקרה שוב, אנחנו לא יכולים לסמוך על העיתונות, לפחות לא מפת התקשורת שהייתה עד היום, אני מקווה מאוד שהיא תשתנה. ובסוף התקופה הזאת גם הפכתי לאימא. הלכתי לחדר הלידה ממש בתוך בתוך הימים הסוערים והשחורים האלה, ונולד לי ילד, ושמו עברי אברהם. עם ההיריון הזה של להיות בתוך חוויית עבריות, בתוך חוויית אחרות, מיעוט, שצועק את האמת שלו, וכמה שזה כואב לוודא ולגלות אחר כך שצדקת. כמה זה כואב שאנחנו התרענו מטילים על כל הדרום ועל כל מדינת ישראל, וזה אכן קורה, שאנחנו התרענו ממנהרות וזה אכן קרה. כמה כואב לראות החיילים שלנו חוזרים לגוש קטיף תוך כדי לחימה. ובסופו של דבר, לדעת שצדקת זה לא הרגשה כל כך נעימה. אני אפנה עכשיו לשאלות שלכם. בואו נראה. הגיעה אליי פה שאלה בצ'אט בפרטי. האם לדעתך בעידן הרשתות החברתיות היום הכל היה נראה אחרת? זו שאלה טובה מאוד. יש לרשתות החברתיות איזה יכולת באמת להיות כביש עוקף, עוקף תקשורת, עוקף של התקשורת המסורתית, זה באמת המקום הדמוקרטי ביותר. אין היררכיה, אני לא צריכה את העורך והעורך של העורך ובעל העיתון כדי שיכריע האם זה ייכנס לסדר היום הציבורי או לא, אם משהו מספיק חזק ועשוי מספיק טוב, הוא יקבל את הבמה שלו. אז יש בזה משהו שאכן בעידן יותר דמוקרטי של רשתות חברתיות היה אפשר להשמיע באופן יותר חזק את הזעקה שלנו, אבל השאלה מי היה שומע את הזעקה הזאת? ייתכן שאנחנו באשליה, שהרשתות החברתיות בעצם מנדהדות את תיבת התעודה הסגורה של החברים שלנו, אנחנו בעצם בפיד שלנו רואים רק את האנשים שאנחנו מסכימים איתם או מסכים איתם ממילא, ונדיר מאוד לראות באמת את כל התמונה. זו הסיבה שהעיתונאים בארצות הברית הוקו בתדהמה כשטראמפ נבחר. הם לא הכירו אפילו אדם אחד שמצביע טראמפ. הם לא רואים בסביבה שלהם, ברשתות החברתיות, אפילו אדם אחד שתמך בטראמפ. אז אני לא יודעת, אני לא יודעת. איך את מסבירה את הציונות של הציבור הדתי למרות סיפור ההתנתקות, שואלים אותי פה? כי המדינה היא לא אריאל שרון, והמדינה היא לא שנת 2005, והמדינה היא לא קבוצת אנשים, המדינה היא לא בית המשפט שאפשר את זה, ולא התקשורת שמחאה כפיים. המדינה היא לא סך האנשים שיושבים עליה. מדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו היא ערך יותר גדול מאשר הזמן, המקום והאנשים שביצעו את הפעולה הנוראית הזאת, ולכן הציונות חזקה יותר מאשר האירוע הספציפי הזה. אני מחפשת פה עוד שאלות, הן אמורות להיות בתוך QA? לא, אני רואה אותן בצ'אט, בסדר, אז בצ'אט. האם את חושבת שניתן היה לנצח ולעצור את התוכנית אם באמת היו פורצים בכפר מימון? אוקיי. בכפר מימון מועצת יש"ע קיבלה את ההחלטה לא לעצור רגע אחד לפני יד איש באחיו. שנת תשס"ה, שנת תשס"ה, שיסוי איש באחיו, הייתה השנה שבה היינו קרובים מאוד מאוד למלחמת אחים. עשור אחרי רצח רבין, אולי תגובה לרצח רבין, זה היה מאוד קרוב. הייתה שנאה בין המחנות, היה לחץ גדול מאוד על החיילים לפעול באלימות, אנחנו זוכרים את ניסו שחם כמובן, יש לכם מלות, יש לכם מכתזיות, תשתמשו בהם, תשברו להם רגליים וידיים, חר עליהם שישרפו וכו'. תת ניצב ניסו שחם, ואם מועצת יש"ע לא הייתה עוצרת באחריות מדהימה, בהירואיות, היה נשפך שם דם. זה לא היה עוצר את תוכנית ההתנתקות. כמו שאלנה בוסינובה שהציתה את עצמה, לא עצרה את תוכנית ההתנתקות. דם של מתנחלים, או חס וחלילה, אולי אפילו של החיילים, שהיה נשפך, לא היה מונע מממשלת שרון מלהמשיך את הטירוף הזה. שהושקעו בו משאבי עתק. והאם אני אופטימית? כותב לי פה אחד המגיבים, שי, את מציבה תמונת מצב מאוד קשה, מה את חושבת שאני כאדם שמנסה להביא סיפורים, אני התקשורת צריך לעשות, האם יש לך טיפ? אני לא יודעת, שי. אני לא יודעת.
עצוב לי, אבל אני לא מאוד אופטימית לגבי התפקוד של העיתונות גם היום. נכון שיש לנו עמית סגל ונכון שיש לנו קלמן, אבל אנשים מאוד מאוד מוכשרים שרוצים לעבוד בעיתונות, מסוננים על בסיס העמדות שלהם, גם אני, בגלל שהעמדות שלי הן עמדות ציוניות של יהדות ישראלית שתומכת בזכותנו על הארץ. נמנע ממני לשדר ונמנע ממני להשפיע יותר מהמקום שבו אני נמצאת, בגלל העמדות שלי. לא בגלל שאני לא מוכשרת, או לא בגלל שאני לא רוצה, או לא בגלל שאני לא מכירה את האנשים הנכון. אז אני לא מאוד אופטימית. אני רואה שיש פה עוד שאלות, רגע. האם הסיפור הזה יכול על עצמו, לחזור על עצמו היום? אני חושבת שלא. אני חושבת שלא, לא בגלל הבלמים והאיזונים בתוך העיתונות, אלא כי סיפור כזה מאוד מאוד ברור ושקוף לרוב הציבור הישראלי, גם בלי תיווך של עיתונות, שהוא היה טעות. ולכן הציבור הישראלי לא ירצה לראות את זה שוב. אחרי שראינו את התל אביבים משתתחים על הרצפה באיילון בגלל טילים, על המדרך, על הכביש באיילון בגלל טילים, אני לא חושבת שתוכנית כזאת של נסיגה משטחים שהם נכסים אסטרטגיים יכולה להתבצע בקלות, או גרירה של יהודים עם מזוזות ביתם יכולה להתבצע בקלות. אחרי שראינו את המחירים הכבדים שמדינת ישראל שילמה ביטחונית, בזה שזה לא היטיב את מצבה מבחינה דיפלומטית, בזה שזה הראה את מצב הלכידות הפנימית שלה, וכולי וכולי. אני אראה פה עוד שאלות. בואו נראה מה השעה עכשיו. אני חושבת שאנחנו סיימנו. אני מזכירה את הפתיחה שלי. אנחנו מדברים פה מטעם מכון ז'בוטינסקי, שהוא מכון ש... מייצג את מורשתו של ז'בוטינסקי, שז'בוטינסקי היה אדם שידע לזעוק זעקה של מיעוט מול הריצות של רוב, גם כשזה לא היה נכון לקובעי הטעם, וגם כשהוא שילם על זה מחירים אישיים כבדים מאוד, כמו המאסר שלו, וגם תומכי המאבק בהתנתקות, מתנגדי ההתנתקות, והחלוצים שישבו בגוש קטיף, יהיו כל אחד מהם בדרכו, ז'בוטינסקי. תודה רבה לכם. תודה רבה, תודה רבה אמילי, תודה רבה לחזון לאומי, באמת היה מרתק, ובאמת מי שקורא ככה קצת את ז'בוטינסקי רואה שיש לו הרבה קווי דמיון למה שתיארת בחוויה הזאת, שיש לו משהו מאוד מאוד חזק להגיד, ואנשים לא מבינים את זה, והוא מרגיש שזה לא הוגן, שהוא בעד מאבק ובעד שישמעו דעות שונות, אבל שזה יהיה הוגן, שבאמת יהיה את האפשרות לכל אחד להשמיע את הדעה שלו, ושהוויכוח יהיה על בסיס שאפשר יהיה להשמיע הכל, ולא למסגר את זה באופן שאין לך מה להגיד. נשמע נורא מתסכל, האמת, אמילי, מה שעברת, מה שכולנו עברנו, מי שעוד היה אז בגיל הרלוונטי. תודה רבה. תודה רבה לכל מי ש... עכשיו זה ברק לייבוביץ' ממכון ז'בוטינסקי. כן. מזהה. כן. תודה רבה למכון ז'בוטינסקי על האירוח. ערב טוב לכם. תודה רבה, אני מזמין את כולכם להצטרף להרצאות הבאות שלנו. אתם מוזמנים להמשיך לעקוב. גם בפייסבוק שלנו, גם בפייסבוק של חזון לאומי, הרבה הרצאות בדרך, אז ערב טוב לכולם, ותודה שהשתתפתם, והמשך בידוד נעים לכולנו ומחכים. להתראות, תודה.